במהלך שנת 2018 חל שינוי משמעותי בחזית רמת הגולן. הצבא הסורי כבש את כלל השטח בדרום סוריה וחזר לעמדותיו מלווה בפעילי חיזבאללה. פעילים אלו מנסים במהלך השנה האחרונה להקים חזית טרור נוספת כלפי מדינת ישראל ולהפר את היציבות הביטחונית. פיקוד הצפון ואוגדת הבשן זיהו את מהלכי האויב ופועלים לחיזוק המענה בגבול. הקמת צירי תנועה נסתרים, חיזוק המענה האיסופי, יכולות האש והגנת הגזרה באמצעות כוחות מובחרים. הכוחות פועלים באמצעים גלויים וסמויים על מנת לאתר את האויב, להרחיקו ולהבטיח שקט בקרבת הגבול. משימתה הראשונה של האוגדה היא להגן על גבול רמת הגולן, להבטיח את ביטחון תושבי הגולן, לאפשר לחקלאים לאבד את אדמותיהם עד המטר האחרון ולענף התיירות המתפתח להמשיך ולשגשג. אנו רואים במשטר הסורי כריבון בשטחו ומצפים ממנו לפעול על פי הסכמי הפרדת הכוחות משנת 1974. בנוסף, אנו מצפים ממנו למנוע מכל גורם עוין ובתוך כך כוחות חיזבאללה לפעול משטחו. צהל לא יאפשר כל ניסיון להתבססות חיזבאללה בסמוך לגבול ויפעל במלוא העוצמה על מנת להרחיק ארגון טרור זה מחזית רמת הגולן ולשמר את היציבות הביטחונית באזור.